אז מה עשית בצבא? אני הייתי... הוא היה אלה שהולכים כל הזמן על אזרחי. דובדבן? עריק. אני מתכוונת מה עשית לפני שהיית עריק. נהג. מצוין, לא חסר עבודה לנהגים. טנק, הוא היה נהג טנק. טוב, אתם לא מצפים ממני שאני אמצא עבודה לנהג טנק. לסדרה החדשה של האחים ברבש, טירונות 2, כושר לקוי, דרוש נהג טנק, עדיפות למשוחררים טריים. טוב, בסדר. הוא התכוון איזה טנק זה, איזה טנק. מה זה הטנק הזה? מרכבה. גיל אוטומט. ידני. יד ראשונה? כן. מלווה? מה? מה? טוב, אין על זה. חותמת? רגע, אולי יש איזו הסבה מקצועית? נכון, אני כבר מתקשרת למזל מהסבות מקצועיות. מה אתה עושה? כבר ראינו את החותמת. מזל. את יכולה לעזור לי אולי לבדוק בבקשה אם יש קורס הסבה מקצועית? טוב, רק שנייה, יש לי טלפון. הלו, מזל? מזל. יש קורס הסבה מקצועית לנהגי טנק? רק שנייה, חווה, אני באמצע משהו. כן, חווה, מה רצית? יש קורס הסבה מקצועית לנהגי טנק? יש קורס לנהגי טנק בצאלים כל יום בטנק ללא מזגן ב-6 בבוקר. מה 6 בבוקר? מה? מה הקוסומו המדינה הזאת? לא נותנים לאנשים לעבוד? במקצוע שלהם. הבן אדם, נהג טנק, רוצה לעבוד, ואמא שלו רוצה לעבוד. הוא במקצוע שלו. באים לו עם צבא מקצועית, 6 בבוקר. מה 6 בבוקר? מה? מה 6 בבוקר? בן של אבא! קוסאמה! רגע, לא, שכחנו משהו. צודק. חותמת?